on a personal level, this is very fulfilling. I think that we are very fortunate. People that work here in Playtika or in high tech in Israel at all, in general, are very fortunate, and it's our responsibility to provide value to others. הצטרפתי לפרויקט כי אני פשוט חשבתי שזה יהיה מעניין לעבוד עם בני נוער שבאים עם רעיונות חדשניים ולעזור להם להגיע לסוג של הוכחת התכנות ולראות איך הם אחר כך יקחו את זה ויפתחו את זה בשלבים לשלבים מתקדמים יותר. זהו, הזדמנות טובה לתת קצת. אני חושב שהחבר'ה פה ואנשים בכלל יש להם רצון גם ללמד אנשים אחרים ולחלוק בעצם את המידע שאנחנו רכשנו. כבר די הרבה זמן רוצה לעשות איזו עבודה התנדבותית, ובגלל שעות העבודה, המשפחה וזה, זה לא ממש יוצא. וברגע שזה פורסם, אז היה לי נורא טבעי כזה, כי זה פה בעבודה, וזה כן יותר הגיוני, זה יכול להסתדר עם העבודה.